ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, ואנחנו תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת מטות מסעי תשפ"ג. א', נגיד תודה למיכאל אנקרמן ולכל הצדיקים באולפן שעוזרים לנו פה, יישר כוח גדול לכם, בזכותכם רבים תורה בעם ישראל. אנחנו נהיה פה היום כמובן עם רונב רבנו הרב שמואל אליהו הבר של העיר צפת, כאן אבי ברמן, אבל בוא קודם כל נגיד שלום וערב טוב למורנב רבנו. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? כולם מחכים לשמוע זהב. האמת היא שבתחושה זה זהב והרבה יותר, ואני שואל את עצמי אם זה, איך זה יישמע כשאני אומר בשלושת השבועות זהב, אם זה חינוכי לומר ככה. יישמע שהרב מתכוון לזהב של המנורה. הלוואי והייתי חושב על זה. אני חושב שהזהב זה הגאולה שאנחנו נמצאים בתוכה, אבל אני חושב שאנחנו צריכים בתקופה הזאת דווקא לא להתמקד בזהב. אולי כן, זאת אומרת, דורשים מאיתנו עכשיו במיוחד לא לשמוע מוזיקה וכו', כדי שנתמקד במה שחסר. אז לכן אני לא יודע מה להגיד לך, אתה שואל אותי שאלות קשות, מה אני מרגיש, מה אני אשקר, לא רוצה לשקר, אני מרגיש זהב. מרגיש גאולה, שאני מסתובב ברחוב, אני בכל מקום רואה את הגאולה מתרחשת מול עינינו. כל פעם שאני נוסע מצפת לירושלים וכולי, אני רואה את הגאולה. אתה יודע מה רב אבי? נו. אפילו כשאני יושב בבית דין של כל הצרות של הנפגעות וכולי. זה הכי גאולה, כי זה ניקוי האורות. בדיוק. אפשר לצאת משם וצריכים לקחת כדור הרגעה, אבל אני מרגיש גאולה. באמת, מרגיש גאולה. נגיד יש הכוח לרב ליד? כן. בוודאי. אבלי הדוריאן, עושה עבודת קודש שם בבית דין. בוודאי. אני אומר, אתה מרגיש גאולה. אבל אומרים לך, לא, אתה בתקופה הזאת צריך לשים לב לחסרונות של עם ישראל, לא כדי לחפש חסרונות, אלא כדי לדעת מה אתה אמור להיות לתקן. כי יש דברים שכנראה ברחו לנו מהעיניים, ולא שמנו להם לב, אנחנו התרגלנו ו... אז מה הרב אומר, שלפני 200 שנה היה יותר קל להרגיש שלושת השבועות מה שעכשיו? כן ולא. כן ודאי, כי אנשים חיו בגלות, אז כל צעד ושעל היה להם שם רדיפות. מצד שני, הם התרגלו לזה. כן, אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים לדרוך באותו מקום. כל התקופה הזאת נועדה לומר לך, אל תדרוך באותו מקום. אבל 1800 שנה, עם ישראל דרך באותו מקום. קודם כל לא נכון. מה זאת אומרת? לא נכון, לא דרכנו באותו מקום. לפני 400 שנה ויותר. מ-400 שנה אחרי החורבן ועד 1400 שנה אחרי החורבן, מה התקדם עם ישראל? או, המון. מה? כל שנה, מאז החורבן, ועד היום, חל שינוי בעולם. חל שינוי בעם ישראל, ועם ישראל עד לאט צומח ומתפתח, ורוכש תובנות. זה לא בבת אחת, יש לך מדינה. בסדר, אז רב אומר לי שאנחנו כל הזמן מתקדמים, אבל לפעמים אנחנו נמצאים על קילומטר לשעה, ולפעמים אנחנו נמצאים על 120 קילומטר לשעה. אני מקבל את ה... את החילוק הזה. אבל כמו שאני, כמו שכל אחד מבין, שהמדינה לא קמה ב-AER, אלא... מאות שנים לפני כן. אלפי שנים אנחנו מתפללים על זה. אז לא רק את התפילה השנייה. את אומרת, הצהרת בלפור שהייתה בסוף מלחמת העולם הראשונה. נכון. אז צעד משמעותי. עלייה ראשונה. צעד גרנדיוזי. טוב, טוב. לפני כן שיצאו מחוץ לחומות ירושלים. אמת. עליית תלמידי הגר"א. בדיוק. נכון. תלמידי על בעל שם טוב, נכון? ורוחיים הקדוש. הארי הקדוש. אתה רצת מהר. לאט לאט. לאט. אורחיים הקדוש. אורחיים הקדוש. שלה הקדוש. שלה הקדוש. הארי הקדוש. הארי הקדוש. יש פה תהליך. זה תהליך שצומח.
יחד עם רבי יוסף קארו. זאת אומרת, זה כל שנה, כל אחד מהם עולה עוד סלב, עוד שנה. אני רוצה לומר שיש פה תהליך שכל תקופה מכינה את התקופה הבאה. וזה לא שאנחנו היינו בהקפאה מחורבן הבית ועד היום. ממש לא. זה תהליך שקודם כל להפנים את החורבן. זה תהליך שעם ישראל הרבה שנים התייאש מהגאולה. ראינו עם רבי עקיבא. בדיוק. שאלה שאיתו התייאשו, והוא כבר רואה כמה צעדים קדימה. אבל זה לקח זמן להביא את כולם לשלב של רבי עקיבא. בדיוק. הרבה מאוד אנשים היום שנמצאים בחוץ לארץ לא מאמינים שאנחנו בגאולה. יש גם אנשים ש... גם בארץ. גם בארץ, כן. אני שאלתי תלמידים בישיבה, האם אנחנו נמצאים עכשיו במצב הכי טוב שהיה לעם ישראל, או הכי גרוע שהיה לעם ישראל? לא שאלתי באמצע. הכי טוב או הכי גרוע? אתה הרב שאל בימים האחרונים. בימים האחרונים. אוקיי. אז מה שאמרו לרב זה פשוט. פשוט מה? חלק מה? פשוט שהכי גרוע. פשוט שהכי טוב. זה התשובה. חצי בית מדרש ככה, חצי בית מדרש ככה. זה הייתי אומר חצי, חצי, חלק ככה, חלק ככה. פשוט שהכי גרוע. מה זאת אומרת? לוקחים מעצר יהודים, משחררים את כל השמאל וזה, לוקחים לרפים להשתולל. וכל מילה שהוא אמר, אני צודקת. ושאני אומר, לא, פשוט שהכי טוב. אנחנו עוברים, בתוך גאולה, עלייה לארץ. שאלה על מה הפוקוס. מה הפוקוס? זה ברור לחלוטין שכל התפילה... אני יכול להבין למה אנשים שגרים באלי, או גרים בהר ברכה, שכנים של אנשים שנרצחו בחודשים האחרונים, מסתכלים ואומרים, שמה, גרוע. ואני יכול להבין למה אנשים שגרים ב... לא יודע מה, מעל קפלן, חושבים שהכי גרוע. בטח. בסדר? או אנשים שרואים רשתות תקשורת מסוימות, חושבים שזה הכי גרוע. וגם אני. הרב חושב שהכי גרוע? לא. גם אני... רב אבי. גם אני מבין את המצוקה שקורה דבר כזה, שזה דבר נורא, אין כדוגמתו. כשמישהו נפצע בפיגוע, כשמישהו חלילה נהרג בפיגוע, כשמשטרת ישראל מתנהגת בצורה כל כך בזויה. שבא לחברת מוניות... וכו'. כן. פרוטקשן, למי שלא הבין. כן, פרוטקשן. כשיש פרוטקשן והמשטרה לא עושה... ואין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. נורא והיום. והפתרון הוא תיקח אקדח, שזה הפתרון הכי גרוע שיכול להיות. איפה המשטרה? תיקח אקדח, תוציא רישיון לאקדח. תוציא רישיון לאקדח, ואחר כך. זה הפתרון? הפתרון שמשטרת ישראל תעבוד כמו שצריך, ותתפוס את כל הפרעים האלה, ותשים אותם בכלא. נכון. ושהיועצת המשפטית לממשלה לא מאפשרת להפעיל צעדים כנגד הפרוטקשן, תוצאה שאזרחים סובלים. היא מרגישה שהיא ליברלית, שמרה על זכויות האזרח. האזרחים סובלים. ברור שדבר, כל דבר כזה הוא מאוד כואב. אבל אתה אומר מצד שני, אנחנו במדינת ישראל. כל כך הרבה טוב יש היום לעומת מה שהיה לפני 50 שנה, 20 שנה, ודאי 100 שנה, ודאי 200, 300, 400. עצם זה שהמשטרה והבית משפט שלא מטפלים בזה, זה משטרה ובית משפט שלנו. יש מישהו אומר לך, זה שהבריטים תלו יהודים, בסדר, זה גרוע, זה חמור, אבל זה צפוי מהם. אבל שיהודים כך התנהגו לאחים שלהם, זה שבר התקרה. והוא צודק. והוא צודק. במידה מסוימת. עכשיו השאלה היא, יש דבר כולל. אז דבר כולל הוא, שגם בתשעה באב אתה אומר, כל הנשמה תעלה לי הללויה. על כל נשמה אתה מודה לקדוש ברוך הוא. בכל יום עבר חקה, ועלילה שמחה ואת גדול השם, אתה אומר את זה גם בתשעה באב. נכון. זאת אומרת, גם בתשעה באב אתה מודה לקדוש ברוך הוא על הטוב,
ואנחנו חיים בדור שממש יש לך המון מה להודות לקדוש ברוך הוא. וגם בתשעה באב אתה מודה לקדוש ברוך הוא, אתה לא משקר, אתה אומר, לא, אני נמצא עכשיו בגיהנום. לא, אני נמצא בארץ ישראל, בירושלים, בגן עדן, בצפת, בגן עדן עליון, אני נמצא במקום... אבל אנחנו שנים ישבנו פה בתוכנית הזאת, ושאלנו איך אפשר להגיד בתשעה באב נחם. זה שאתה שואל זה טוב, כי זה באמת שאלה. אבל אני אומר הנקודה... אבל אני כואב לי, אבל אני חושב שפחות אנשים שאלו את השאלה הזאת השנה. אני חושב שהשנה אמיתית הרבה יותר טוב משנה שעברה בתשעה באב. אמיתית. תשכנע אותנו, אהב. אתה יודע כמה יישובים, כמה בתים אושרו לבנייה ביהודה ושומרון בשנה האחרונה? אני חושב 10,000? הרבה מאוד. אני אגיד לך משהו מעניין. אמרתי את זה בשיעור ביום שני. גם בספר ירמיהו, וגם בספר מלאכים, כשיש תיאור של החורבן, אז כתוב שנבוכדנצר שורף את בית השם, ואת בית המלך, ואת כל בתי ירושלים, וכל בית גדול שרף. ושרף גם את חומת ירושלים. וכשאני קורא את זה, זה מפריע לי. שרף את בית השם. שלום, הבנו, נגמר הסיפור. מה אתה מספר לי שהוא שרף את בית המלך? וזה מעניין. אתה מספר לי שהוא שרף כל הבתים בירושלים. בסדר. חורבן, אז מה? וכל בית גדול שרף. את החומה הוא שרף. כי כולם הם חלק מהחורבן. בית השם לא חי בחלל ריק. בית השם נמצא במקום שיש מלכות, כך גם ההלכה. כן? בית מקדש נבנה על ידי מלך, לא על ידי מעצמה זרה, לא על ידי אדם פרטי. המדינה בונה, הציבור בונה, המלך בונה, המלכות בונה. אז את בחורבן הורסים את בית השם, ואת בית המלך שהוא תנאי לבית השם, ואת הבתים בירושלים שהם גם תנאי לבית השם, כי בית מקדש לא נמצא בעיר שוממה, אלא בעיר תוססת חיים. ואת כל בית גדול, הגמרא אומרת, או בתי מדרש או בתי כנסת, שהם אלה שבסופו של דבר בונים את התשתית הרוחנית לבניין הבתים ולבניין בית המלך, לבניין בית השם בסוף, את החומות שבלעדיהם, בלי הגנה, בלי שמירה, אתה לא יכול כל דברים האלה לעשות. זאת אומרת, מתיאור החורבן, אתה לומד שגאולה פירושה, כל בית זה גאולה, כל חתונה זה גאולה, בוודאי כל בית מדרש זה גאולה. כזה חומר 10,000 בתים. בדיוק. ומלכות זה גם חלק מהגאולה. אז אתה יכול להסתובב היום בירושלים ולומר, כל כך הרבה דברים יש שהם התשתית לבית המקדש. אז אתה יכול באמת להיות מאושר, אבל... אז כל זיווג וכל חתונה זה גאולה. ברור. ואכן אתה בכל חתונה מזכיר את ירושלים, בכל זיווג אתה מזכיר את ירושלים, ובכל ברית אתה מזכיר את ירושלים, כי כל יד שנולד זה משהו בגן ירושלים. אבל יש דברים שאתה אומר, חסר. באמת. והם לא יהיו עד שלא תרצה אותם. כך כל שיר השירים בנוי על זה ש... מי זה תרצה? אבי ברמן? כן, גם. לא, אני שואל האם זה עד שבן אדם פרטי לא ירצה? עד שהאומה... הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אוקיי, ינדנדינו, אני מחכה שהוא יגיד את זה? לא. או שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני רוצה שהכלל... שהאומה תרצה, איך האומה תרצה? האומה זה אבי ברמן, וגם אני, וגם חיה, וגם הילדים שלי, וגם התלמידים. אבל יש כל כך הרבה חלק, יש כל כך הרבה אנשים שהם חלק מהאומה שלנו, שלא מאמינים ברימונו של עולם, קל וחומר בית מקדש. אני לא בטוח שזה נכון מה שאתה אומר. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, הדברים, העולם נידון על שם רובו. ויהודים מסרו נפש לעלות לארץ ישראל, ולא להתבולל. עדיין. ברור. אנשים עולים לארץ, אנשים בונים את ירושלים, אנשים שמחים, ברוך השם, ועם ישראל מגן על עצמו פני אויביו, ואויביו הולכים ושוקעים אל תהום הנשייה. ברוך השם.
ועם ישראל הולך ומתקדם ברוחניות. אבל יש, כדי שהגאולה תתקדם, צריך לעשות משהו משמעותי. והמשמעותי הזה, זה פשוט לדעת מה מצפה לנו העתיד, לרצות אותו ולפעול כלפיו. שזה תשעת הימים. שזה צריך לפתוח עיניים, לראות, לראות עתיד. או, לראות, לפתוח עיניים, לראות את ההווה, כמה טוב עשה מה שעשה. ובתוך זה לראות כמה טוב, כמה טוב יותר יכול להיות. ובמילא כמה חסר. ולהדגיש את החסרונות האלה. זה, בשביל זה, שלושת השבועות, תשעה באב. הרב בעצם אומר שאם לא היה לנו את התקופה הזאת של שלושת השבועות, תשעת הימים, י' ז' בתמוז, תשעה באב, אז בעצם לא היה לנו זמן לבוא ולהגיד, אוקיי, מה חסר לנו? והיום אנחנו צריכים להגיש את החסרונות. אתן לך דוגמה. הייתי שיעור בישיבה חשובה וגדולה. ודיברתי איתם על בית מקדש. אני אומר לך, הרב אבי, אולי משהו לא יפה, אבל לפעמים קצת עוברת בי תחושת אינוחות שאנשים מדברים על בית המקדש. זה נראה בעיניי כמו איזושהי סיסמה שאדם אומר, מפלא מהשפתיים, יהיה רצון שימלא בית המקדש, אני אומר, בית המקדש, ככה זה נשמע לי. כאילו צריך לסמן וי, אז מסמנים וי? בדיוק. וישבתי עם התלמידים בישיבה, ישיבה חשובה מאוד, ודיברתי על בית המקדש. אתם יודעים מה זה בית מקדש? אני רק אספר לך שהצפנו ביחד בשיחה את התובנה שאנשים חושבים שבית המקדש יהיה כשהם יושבים וכל אחד עושה את עיסוקיו, ובית מקדש מתפקד. מתפקד, ואני רואה ואני שמח. והכהנים והלווים שם. הכהנים והלווים שם, ואני שמח. מי שעשה חטא יביא קורבן, אבל אני ממשיך בחיים שלי. בדיוק. כן. ואמרו לי, רגע, למה לא? כאילו, מה, למה אתה קלקל לנו את התמונה? ואמרתי להם, שבית מקדש זה אתה. ומה הכוונה אני? אמרתי, שיבוא לפה, ינערו כל הגויים לירושלים. מה אתה חושב שיקרה? מי הם ילמדו? איך הם ילמדו? אתה תצטרך, כל אחד פה בישיבה, אמרתי להם. צריך להיות מורה פרטי. מורה פרטי ל-70 לשון. ולהסביר לסינים. כדאי שאנשים ילמדו מהר עברית, אנגלית, צרפתית. לפני שלומדים את השפות, ללמוד את התוכן הפנימי. אתה יודע, היה להם קשה להבין. אני אומר, החבר'ה שלומדים בישיבות, בטוח שלומדים כבר. אז אחרי שאתה לומד בישיבה, צריך להיות, לפני שאתה לומד את השפה, צריך להיות אכפת לך מההודי, אכפת לך מהסיני, אכפת לך מהסיני הלא יהודי? כן. זה בית מקדש. בית מקדש זה מקום שנוערים אליו כל הגויים. ואמרו, לכו מיורנו מדרכיו, ונלכה ברוכותיו. מי יורנו? כל אחד מאיתנו זה יורנו. כך כותב הנביא זכריה. שהחזיקו 10 אנשים מכל שנות הגויים בכנף איש יהודי. למור, נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם. כל אחד מעם ישראל הוא אמור להיות חלק מהסיפור הזה. של בית המקדש. כי בית המקדש לא מתפקד בלי אנשים. ולא רק את הדבר כהנים ולוויים. בלי ישראלים הוא לא מתפקד. שיבוא לפה 1.5 מיליארד סינים, או 1.5 מיליארד הודים, או לא יודע כמה מאות מיליונים ממדינות אחרות. נשים אותם הרב. אל תברך לי לבעל השאלות האלה, בבקשה. זה לא השאלות שמעסיקות עכשיו, זה השאלה אם יש, אם הבנים שלך, ואם הבחורים בישיבות עכשיו בארץ, או בישיבה שאני דיברתי בה, מוכנים להיות שם בשבילם. מוכנים להיות שם בשבילם. אחר כך נראית שאת השפה ולא שפה, זה לא השאלה. זה קודם כל, אתה נפשית, אתה מבין שזה תפקידך? זה מה שעשה אברהם אבינו. את הנפש אשר עשו בחרן. כן, בכל מקום הוא הולך ובונה מזבח וקורא בשם השם. ותלכו מגוי לגוי, ולכן הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בימים ולותיו, שירו לו, אז אמרו לו, זה נאמר על האבות. אכפת.
אכפת לו שכל אנשי העולם יקראו בשם השם. אני חייב לומר לך, רבי, שסיפרתי את הסיפור הזה בישיבה והסברתי את מה שאני מסביר עכשיו, שמסתכלו עליי במין עין, אתה רציני כבוד הרב? עכשיו נפל מהירח. אני באתי, נפלתי מהירח, זה פסוקים מפורשים. זה לא דבר שצריך לנחש אותו. זה פסוקים מפורשים. אבל לא אמרו לי, אבל הרגשתי בחיי להעביר את השאלה, אנחנו לא רוצים, אבל... אנחנו לא רוצים פה את הסינים או את ההודים? לא רוצים פה את הסינים, את הסינים ולא את ההודים. אמרתי להם, אז אל תגידו שאתם רוצים בית מקדש, כי זה בית מקדש. זה בית מקדש. כמו שאני אומר בערב פסח, שאני רוצה בית מקדש כדי להקריב קורבן פסח. כן. אבל אמר לי שאני מסתכל עם זכוכית מגדלת קטנה מדי. בוא לא נדבר עליך, בוא נדבר עליי. מה אני אדבר עליך? עליי. עליך, בבקשה. אני, בשבועות שלפני פסח, אני אומר, אני רוצה להקריב קורבן פסח השנה. אז אתה צריך... אני רוצה בית מקדש. אתה צריך להבין שבית מקדש פירושו מקום שכל העמים מגיעים אליו, כל העולם, ואתה אמור לטפל בהם. אתה וכולנו. האמת היא שהייתי בוקר במכון המקדש. דיברתי שם יהודי יקר שעובד שם במקום, והוא אמר לי שזה מדהים לראות את כמות האינם יהודים שמגיעים, רואים את הכלים שהם מכינים לבית המקדש, ופשוט מתרגשים בבכי. אז היום, קודם כל צריך להיות ברור, לפני כל השפות הטכניות, שפה וכו', יש משהו שהוא בסיסי, רצון. רצון, שאלתי את הבוחרי ישיבה, אתם רוצים? זה תפקיד שלנו. אכן. רצון. נכון. צריך רצות. אני חושב שאין בעיה של שפה, אין בעיה של כלים. אלוקים ברא בעלים בעולם את כל הכלים, שבהם אתה יכול לשבת בגבעת זאב, או בירושלים, או בצפת, או באלי, או בבית אל. ולמד את העולם. אני אומר את כל העולם תורה. כן. יש את הכלים. יש, יש, יש את הכל. יש גם את הצמאון. השאלה אם יש לך רצון, זה אכפת לך. מישהו אומר, לא אכפת לי העולם. אז אומר, אני לא רוצה בית מקדש. זה תרגום המילים. בית מקדש נועד בדיוק בשביל זה. שיהיה אכפת לך מהעולם, שיהיה אכפת לך מכל עם ישראל, שתשקיע באכפתיות, כי אם לא, כי אם זה באמת לא אכפת לך, אתה יודע מה יקרה, רבי? יהיה בית מקדש, בתור מוזיאון ארכיטקטוני, בתור מקום יפה, בתור מקום מכובד, מקום תיירותי, אתה יודע מה? אפילו התפללו שם שארכית מנחה איריס, ומה יצא מזה? שתיב לך. בדיוק, בית מקדש זה המקום שאמור להאיר את העולם, ואם לא אכפת לך, אם לא אכפת לנו מהעולם, אז שמה אתה צריך בית מקדש? שיהיה לך עוד בית יפה? שלא יהיה מסגד שם, אז זה הסיבה. לא. המטרה היא לקדש את שם השם בעולם, מזרח שם עד מבוא. זה המטרה. שזה יש בית מקדש. אז כשאדם אומר, אני עושה בית מקדש, ולא חושב על זה באמת, זה מדקלם, כי צפצוף, אז זרזיר והעורב. אבל מעבר לעניין העולמי וההפצה האור לכל העולם, זה אמור לשנות גם משהו באיך אני מתהלך ביום יום שלי, איך אני עובד את השם ביום יום שלי, איך עם ישראל כעם עובד את הבורא ביום יום. לפני בית מקדש או אחרי? אני שואל, ברגע שנבנה בית המקדש, זה משנה רק בהפצה שלנו של אור השם לכל העולם, בחיבור של הסינים לקדוש ברוך הוא, שזה משנה משהו בחיבור שלי לקדוש ברוך הוא? בוודאי שמשנה משהו בחיבור שלך לקדוש ברוך הוא. יש יותר אהבת השם, יש יותר... בברכת המחזיר שכינתו לציון מדברים על רצי השם לקדם בעמך ישראל ותפילתם הגמרא אומרת בא דוד בתפילה בית מקדש הוא שער השמיים לכל התפילות הוא גם שער השמיים לכל הנבואות ודאי שיש השפעה גדולה על כל אחד ואחד יש השפעה גדולה על כל עם ישראל יש הרבה יותר נביאים בעם ישראל יש הרבה יותר תורה אחת בעם ישראל יש הרבה משמעויות
אבל צריך לדעת שהיעד המצווה של העם ישראל, הרצון הכללי של העם ישראל, זה המקום שבו עם ישראל מאיר את כל העולם. זה תפקיד שכל אחד ואחד, כמו שאומר נביא זכריה, החזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים בכנף איש יהודי. זאת אומרת, כל אחד שיכול להיות שותף לדבר הזה, אז אני אבוא אדם ויגיד, אני רוצה בית מקדש, אבל אני באמת לא רוצה ללמד אף אחד. אז מול, צא בחוץ, אתה לא באמת רוצה. אתה סתם אומר. אתה לא מבין מה זה, לכן אתה אומר שאתה רוצה. צריך להבין מה זה. בית מקדש זה מקום שבו אכפת לך מכל העולם, ואתה משפיע ברכה לכל העולם. שאלה מעולה, אחיה. איך אנחנו לוקחים את המסר הזה ומפיצים אותו החוצה? אבל יותר מזה, איך אני מכניס את זה לתפילה שלי? כי אני חושב שהרגע כל יום שבו אני יכול, שאני בו אני בפוקוס על בניין בית מקדש, הוא דווקא 3 פעמים ביום שאני ב-18. ולירושלים מרחה, את צמח דוד, ותחזנה עינינו. אני חושב שברגע שאתה אומר, שיבה שופטנו, כל החיים ידעו חסלה. ואתה אומר, השיבה נעביל תורתך, כל אחת מהבקשות האלה, זו בקשה לבית מקדש. הם קשורים לכל העמים בבקשות האלה? בגדול כן. אתה בתפילה... שאני אומר רפאינו, השם אני רפא. שם אתה אומר רופא חולה עמו ישראל. זה לעם ישראל. גם כמעט גלו אותו גם לעם ישראל. אבל כשאתה אומר, נגיד, ברכת ברכנו, ברך השנים, אתה מברך, מרבה פני תבל, וסבא את העולם כולו מטובך. אתה מבקש לכל העולם כולו, גם הנוסחים האחרים שלא אומרים את הביטויים האלה. אתה אומר שהברכה היא ברכה כללית, לכולם. השיבה שופטנו, זה לא לעם ישראל? שופטנו זה לעם ישראל, ובסופו של דבר זה משנה את מערכת המשפט העולמית. מערכת המשפט העולמית זה אחד הדברים שחוו שינוי מדהים לטובה במהלך 100 השנים האחרונות. אלה שינויים שקורים. אז גם אם זה לא בדיוק דין תורה, וזה רק חצי מספר הצעדים לכיוון תלמוד תורה, עדיין זה מאוד משמעותי. וואו. נו, איך הם שימו את השיחה הזאת, רב? אני מקווה שהם הבינו. הבינו ש... אבל לא חילק שאלון אחרי זה? לא. אני לא מורה שלהם, אני רק באתי להדיר שיחה וללכת. אבל למדתי על זה... קריטי. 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 אחרת לא רוצים באמת גאולה. לרצות גאולה זה לדעת... אבל... זה מה שנקרה? אני שואל את עצמי, זה לא פעם ראשונה שהם שמעו את זה, רב? לא יודע. לפי התדמה, כן, אבל זה לא אומר כלום. יכול להיות שיהיו ילדי ישראל בשיעור ולא לגמרי הקשיבו. כן. כן. שמעתי מהילדים שלי פעם שיש כאלה שלא מקשיבים לכל שיעור. נו. יש דבר כזה. זאת השם. אם אנחנו ממש בעוד שבועיים נהיה בתשעה באב. ממש בעוד שבועיים. אתה יכול נהיה לקראת סוף תשעה באב בעוד שבועיים. וכולנו תפילה שבעזרת השם נהיה בבית מקדש בתשעה באב הרב, ולא שידור רדיו, יכול להיות שאנחנו נעשה שידור ישיר ישירות מבית מקדש. אנחנו יודעים שיש את השיר של נו איך השיר הזה שעומד על רובו אורי שזורך בשעה שמלך המשיח בא, נכון? אז, ואם אין אתם מאמינים? הוא באורך שזורך עליכם. אבל חייב להסביר לי איך יש מצב כזה שבית המקדש כבר נבנה ועם ישראל לא מאמין שבית המקדש נבנה, שהוא ראוי לזה. תסתכל היום, אתה צריך לתא, אתה אומר, תראה, זה הבית המקדש שני או ראשון? או שזה מדובר על בית המקדש שלישי? כנראה שלישי. נו. איך זה יכול להיות? תסתכל היום, תראה אנשים שרואים קיבוץ גלויות, אומרים, זה לא גאולה. מה, אז מה, לא, מה זה גאולה אם זה לא, זה לא גאולה? רואים הרבה תהליכים רוחניים שעוברים. זה למרות הממשלה, זה לא בגלל הממשלה. למרות הממשלה, טוב.
כן. מה שהרב אומר זה מאוד יפה, מאוד נחמד, ואני שמח מאוד שאנחנו נשפיע על כל העולם מבית המקדש. אני יכול להיות קצת אגוצנטרי פה? איפה זה משפיע עליי? איפה זה משפיע על אבי ברמן? איפה זה משפיע על יוסי ושלומי פה במדינת ישראל? זה פשוט. אתה יודע, המקום הראשון שמוזכר בית מקדש בתורה, זה בעקדה. הר המוריה. כן, ואז כשאברהם חווה את החוויה של, קורא לזה חוויה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה ולא חסכת את ביתך את יחידיך, זה קורה אחרי העקדה. נכון? מיד אחרי העקדה, כן. מיד אחרי העקדה. ואז קורה איזה משהו, ואז הוא אומר, בי נשבעתי לעם השם, כי יען שעשית את הדבר הזה, האחרון, זה לא, וחוץ, ולא חסכת. ולא חסכת. ברך אברכך, בר בית זרעך, ירש זרעך, התברכו בזרעך כל גויי הארץ. מה זה הדבר הזה שהוא עשה, שבגללו הוא מקבל כזה כאלה ברכות, וזה לא העקדה. זה משהו חוץ מהעקדה. הקריב את השה, את העיל, no. שהוא לא שלו בכלל, שהוא מצא אותו. זאת אומרת, הקריב את הבן שלו, שזה אחי שלו, והכי חיכה, והכי והכי והכי. בעולם, כן. קיבלת תעודה שאתה ירא שמיים. ואז הוא מקריב את השה, שהוא לא שלו ולא כלום. ופתאום, בי נשבעתי ליום השם. שאלה, לא? דווקא השה יותר, כביכול עושה מהפך גדול יותר מאשר הבן. אז כנראה שלא. לא זה הנקודה. אחד נבנה על השני? גם לא. מה שהוא אומר, ויקרא אברהם שם המקום הוא השם יראה, אשר יאמר היום בער השם יראה. אומר התרגום, אומר רשי, מה הוא? אומר אברהם, מה שקרה לי, שאני זכיתי פה לראות את השם, להיות ירא שמיים, עכשיו אנחנו נהפוך את זה למשהו עולמי. ולכן כתוב בהלכה, שיש מצוות מעשר שני, בשביל מה? כדי שכל אחד יזכה להיות ירא שמיים כמו אברהם. כאילו לראות את השם, להיות שהשם נוכח לו בחיים. ירא אלוקים. בגלל שאברהם אומר, זה לא רק אני יהיה במקום הזה, אלא כל עם ישראל, עוד לא דבר על עם ישראל, כל האנושות, כל עם ישראל. כל צאצאיך. כל צאצאיך. הם יהיו יראי אלוקים מהאכפתיות הזאת של אברהם. אומר, בגלל זה, זאת אומרת, אתה לא אומר אני יראה השם, אז הכל בסדר, שזה אתה אומר, המקום הזה יהיה מקום אר המוריה, אר שכל כולם יראו את השם. בשביל זה שאכפת לך, אז תקבל את כל הכוחות בשביל זה. תברך אותך הרבה את זרחה והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. זאת אומרת, כל השבועה הגדולה של אלוקים לאברהם, בעקבות העקדה, היא תוצאה שאכפת לו מכל העולם. אז מה זה עושה בית מקדש? גורם לכל אחד לראות את השם, דבקות בהשם. לא רק שהוא נמצא בירושלים, גם שהוא נמצא בגבעת זאב או במקום אחר בארץ, או במקום אחר בעולם, למה תעזוב רק את העולם? בוא נדבר על עצמנו. אז כל יהודי שהוא עולה לרגל, הוא עולה לראות ולראות. כתוב שזה לא רק לראות ולראות, גם זוכה להשראת שכינה, זוכה לרוח קודש, זוכה לנבואה, שפוך רוחי לכל בשר. כן. זאת אומרת, זה גם פותח שערי תפילה. לכן אנחנו מזכירים את המחזיר שכינתו לציון, תפילתה מהרה באהבה תקבל ברצון. זאת אומרת, אנשים מתפללים, כל אחד מרגיש כמו אבא בסלי. הוא מתפלל והשם שומע. הוא לומד והוא שומע את דבר השם. זה פתוח לו. פתוחים לו כל השערים. פרצה נבואה בישראל. רוח הקודש מהלכת בינינו. זאת אומרת, אנשים כמו הרב אליהו, כמו רבי מחב"ד,
השקל ומעלה כאלה, יש בכל שכונה, יש בכל רחוב, בכל בניין, תלוי באיזה שלב. גם היום אפשר למצוא בצדיקים בשטח. כן, אבל צדיקים כאלה שהם בעלי רוח הקודש, יש. אני לא אומר שהם יש, ראיתי, ראינו. אבל זה לא אחד בדור או שניים בדור. זה כפליים כי יוצא מצרים. בכל תחנת דלק. כל פינת רחוב. כל בית כנסת, נגיד. כל בית כנסת. כל בית מדרש, כל תלמוד תורה. כל ישיבה. כל ישיבה. אולי כמה יש בכל ישיבה? חבבי שאתה רואה את האלה, את הצדיקים שיש היום, והם מרגישים כזה... ואתה אומר כאילו, כאלה אני רוצה ש... אתה רואה את הצער אצלהם. איך הם מצטערים על בית מקדש? אתה אומר, כנראה אני לא מבין עד כמה חסר לי מה שחסר לי. לא, כנראה בטוח. בטוח. אבל השאלה שלי היא לא רק, כאילו, נכון, אבי ברמן. אבל בוא נשאל את השאלה הזאת על כל יהודי ויהודי. אז בטוח שיש כאלה שמרגישים את זה הרבה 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 יותר ממני. אבל, לא יודע... מסתום יש כאלה שמרגישים את זה קצת פחות ממני, כאלה שמרגישים את זה בדיוק כמוני. אז מה אנחנו מפספסים פה? אם אנחנו 2,000 שנה בגלות, ו2,000 שנה אנחנו מתפללים, ו2,000 שנה אנחנו מכוונים בתפילה, ו2,000 שנה אנחנו כמהים לחזור לארץ ישראל, ואנחנו סוף סוף חוזרים לארץ ישראל, ואחרי 75 שנה, אני כבן אדם ממוצע, לא מכוון למה מדויק פה ומה צריך להיות לנו ולמה אנחנו שואפים. לא נכון, הקרבה שלך לבית המקדש היום היא הרבה יותר מאשר לפני 6 הימים. כן, כי לפני 6 הימים לא נולדתי אהוב. נכון, אבל גם אנשים שתולדו לפני 6 הימים, לפני כן זה בכלל לא מדבר אליהם. אני רוצה לומר לך, אני אספר לך סיפור שאנשים לא מאמינים, אבל שאני למדתי בישיבה במרכז, זה היה אחרי יום כיפור, היינו מתפלים בכותל, היה שם מניין אנשים. באיזה יום? 6 בבוקר, מניין. היה פעם שבאתי, לא היה מניין. מניין הכוונה 10 אנשים? 10 אנשים, לא 10 מניינים, 10 אנשים. לא מניין אחד של 1,000 איש, 10 אנשים. כן. מניין מינימלי. 10 אנשים לא היה? בדרך כלל היה 10 אנשים, 12. אני הייתי תמיד שם. היה פעם שאני זוכר שהגענו ולא היה מניין, והיה צריכים לחפש את הסרד המניין. מה, באמצע השלג כאילו? לא שלג, יום רגיל. יום רגיל לא היו 10 אנשים בכותל אף? לא. אני יודע שזה נשמע על זה, אני מספר לך עדות אישית, לא? אני מתבייש לשאול, הרב הגיע לשחס כאילו ב-11? לא, בנץ. בנץ לא היו 10 אנשים? כן. טוב, בטח היה בקיץ, שיא הקיץ. את חפש תירוצים. אני מנסה ללמד זכות על עם ישראל הרב. מה זה לא היו 10 אנשים בכותל? לא, אבל תלמד זכות מהפער שיש ממה שהיה אז למה שהיום. לא. זאת הנקודה. נכון. כמה זמן זה היה אחרי 6 ימים? אחרי יום כיפור. אחרי יום כיפור? שנה. שנה, שנתיים, 3. למדתי אז במרכז. אני זוכר. היינו כל 6 בבוקר הולכים להתפלל בשחית, בנץ בכותל, נוסעים בלילה משמר, בבוקר כדי לא להירדם בתפילה, נוסעים לכותל. זה לא סיפר חורדה. זה לא היה, זה לא, הלב שלנו לא היה מכוון לתדר של הכותל. היום זה אחרת. אז מה הפלא? מה הפלא שיש לנו כאלה שחקני כדורגל נמצאים על הר הבית, אם אפילו לכותל לא הגענו? אנחנו הולכים ומתקדמים. אנחנו כל שלב הולכים ומתקדמים. בקום המדינה לא היום בכלל ברוך השם. משתנה המציאות. אנחנו משתנים כל הזמן, מתקדמים כל הזמן. זה שדיברנו. אז אנחנו לא במקום סטטי, מאז חורבן הבית ועד היום. אנחנו כל שנה עולים ומתקדמים. כן. צריך להבין משהו. גם כשהיה בית מקדש בזמן שלמה המלך. זה באמת היה בית מקדש שיושב על קרחון. כן. כי בית מקדש אמור להשפיע על כל העולם, וכל העולם הוא אלילי גס. כשכל העולם הוא אלילי גס, אז זה ממש וילה בג'ונגל.
שהסיכוי שלה לא גדול לשרוד. אבל בית שלישי זה מציאות שזה וילה בתוך שכונת וילת. כן? זאת אומרת, העולם כולו הוא בלי עבודה זרה. העולם הוא כולו בלי רשע. העולם כולו הוא מאמין באל אחד. שמחו עם רבים. כלומר, האדמה היא רוויה ומוכנה לקלוט בית מקדש. בדיוק. זה מה שאהב אמר. כן. אז זה מציאות אחרת. אתה לא שותל עץ בתוך מדבר. לגמרי. ולכן הבית הראשון, גם הבית השני, הם היו במציאות עולם מלאה רשע, מלאה אכזריות, מלאה אלילות מהסוג הרע של בעל פאור כזה. לא אלילות יפה. סתם צחקתי, כן. אבל זה עולם עובר שינוי. וגם אנחנו כעם עוברים שינוי. אתה קורא שמנשה מילא את ירופליים בדמים מפה לפה. אתה לא מסוגל להבין את זה בכלל. לגמרי. מה זה הדבר הזה? מלך, זה, מה זה מלא את ירופליים בדמים מפה לפה? אתה שומע על סיפורים של שריפת האוצרות באופלם, אתה משתגע מהסיפור, אתה לא מסוגל להכיל את זה בכלל. זה שאתה לא מסוגל להכיל את זה, שאנחנו היום, הכללה הכי גדולה בפוליטיקה הישראלית, זה שורף הסמים, מה לעשות? זה המציאות, נכון? נכון. זה אומר שאנחנו הפנמנו את התובנה, צריך להיזהר מהמקום המסוכן הזה. איך נזהר? להיות מכוון. לא. אבל אני אומר, קודם... לקחת את השעה הזאת ולחזור עליו ולחזור עליו. קודם כל, לדעת, לראות את העתיד, כמו שהזכרת את רבי עקיבא, רואה את העתיד, יודע למה לשאוף. ולא להגיד, טוב לי במקום שבו אני נמצא, הלוואי שגם שנה הבאה ככה, הכל יהיה בסדר. אני זוכר שעמדנו מרב, במנות הזה היה בשנה הראשונה, שעשינו את הסליחות בכותל הרב. כן. אב זוכר? בוודאי. ומתי זה היה? תאמר, לפני 10 שנים הרב. נכון? ועמדנו על הגג של אש התורה. ודאי זוכר. עם החניכים שלנו מטבריה, קריית שמונה, מה הגעי, ואותו שנה אם אני לא תאבנו איזה אוטובוס מהצפון. לא כמו היום שאנחנו מביאים אוטובוסים מכל הארץ. והרב עומד על הגג של אש התורה, שמי שלא יודע זה ממש מול הר הבית, גג של בניין שאתה ממש יכול לראות לתוך הר הבית, שמשחקים שם כדורגל, היום בבוקר ראיתי טורף אבל מנחם שואלים, אתה אומר אם הם משחקים שם כדורגל אין להם כלום, נכון? זה לא שלהם, נכון? הם מזלזלים בזה. אז הרב עמד שם וסיפר לתלמידים שם, תסתכלו שם, מה אתם רואים? אחד אומר מסגרת כיפת הסלע, אחד אומר מקום בית המקדש, אחד אומר... ואז הרב, אני לעולם לא אשכח את זה, וזאת השם. הרב אומר, אני רואה בית מקדש. מה הרב אתה רואה בית מקדש? אין שם בית מקדש. אני רואה בית מקדש. וכאילו, אנשים מתביישים, מה זאת אומרת הרב רואה בית מקדש? מה הרב חוזה? מה הרב על סמים? כאילו, מה קורה פה? ואז הרב ניסה להסביר להם, והצליח להסביר להם. חבר'ה, לא מדובר פה על בגשמי, אלא אנחנו רואים את העתיד. אנחנו מסתכלים על מקום, ואנחנו רואים את מה שאנחנו רוצים שיהיה שם, וזה בעצמו בונה. זה היה מדהים. אז זוכר שהנערים האלה, שאתה יודע, גדלים בשכונות לא הכי קלות, באו אליי בהלם אחרי השיחה הזאת. ממש בהלם. אבל זה ככה בחיים. אדם לא בונה מפעל אם הוא לא רואה אותו קודם כל בעיני רוחו. ואדם לא בונה אוטוסטרדה. אוטוסטרדה, אוקיי, כל דבר שהוא. קודם כל מדמה אותו, אפילו כותב אותו על נייר, מתכנן אותו. בפועל אתה רואה בשטח כלום. אבל זה כבר ממש הכל מבושל, כשהכל גם מבושל בתוך התודעה של הבן אדם, אז עולים הטרקטורים. וזה קורה... שיש תוכניות כתובות.
תוכניות בלב, תוכניות בנייה, תוכניות... הרב אמר לי פעם, יש מישהו עשה את התוכניות של בית המקדש. כן, הייתי כמה. נכון? כן. נו? אז אני... אז יפה, אז בוא נפיץ את התוכניות האלה, שאנשים יראו את זה. מה אנחנו עושים עכשיו? מצוין. מצוין, אבל בוא... הרי שאדם רוצה לבנות בית. נכון? בית פשוט, אז זה בית מקדש. אדם רוצה לבנות את הבית שלו. זה שהלכה אומרת... שהאדריכל מביא לו את התוכניות, הוא כבר מתחיל... אני רואה את הבית. תודה רבה, אבי, שהלכה אומרת... נו? שכל תפילת 18, אתה אמור לפני התפילה לעצום את העיניים ולדמות... את עצמך עומד מול קודש הקודשים. כן, הלכה בשולחן ערוך. זוכר שהרב אמר את זה באושן פארקווי, בברוקלין, שהוא נכנס לבית כנסת והוא ראה שכתוב על זה, שוויתי השם נגדי תמיד. נכון. זוכר ודאי את השיחה הזאת. השלג בחוץ והרב עומד בפנים עם חולצה כזה, עם חולצה, חליפה, זהו. בלי מעיל, בשלג של ניו יורק. לא משנה, עם הראש שלך בירושלים, אז זה ראש שלך. בירושלים היה 20 מעלות, לא בעיה. איך אומר שם רבי דלב? אני במזרח וליבי בסוף מערב. כן. אנחנו צריכים לחיות, אנחנו צריכים בדמיון שלנו כל פעם להפעיל את כוח הדמיון, לראות את המציאות הזאת, לא רק את הבניין, את כל ההשפעות הרוחניות שדיברנו עליהן בשעה האחרונה, לחוות אותן, כשאנחנו חווים אותן, אז אנחנו רוצים, כשאנחנו רוצים, אז זה נבנה. הרב, באמת דיברתי עם כמה... דיברתי עם כמה יהודים קדושים שתרמו בניינים. ברוך השם, עושים דברים טובים. קיצור, אתה אומר, תשמע, יש את הצורך הזה, אין את הצורך הזה, צריך לבנות, לא צריך לבנות. ואז אתה שומע, יהודים אומרים משפט באנגלית, build and they will come. תבנה, ואז הם יבואו. build and they will come. תבנו ואז אנשים יבואו. אנשים מסתכלים ואומרים, שמע, תגידי, אתה רציני, בוא, תעשה איזשהו מחקר, תבוא, תבדוק, תראה, צריך ישיבה, צריך בית ספר יהודי, צריך כל מיני השערות של צריך או לא צריך. ולא מעט פעמים שמעתי תורמים שבאו ואמרו, הסיבה שבגללה אני החלטתי ללכת את זה, זה אמרתי, שמע, תבוא תשאל עכשיו הורים שנמצאים, ששולחים את הילדים לבתי ספר פאבליק, בתי ספר ציבוריים בארצות הברית. תבוא ותגיד להם, תשמע, אני צריך לשלוח את הבן לבית ספר יהודי. יגיד לך, לא, נראה, ברגע שהוא רואה שיש בית ספר יהודי בנוי, הוא אומר, תשמע, יאללה, אם זה בנוי, אני בא. וזה איזשהו חזון, זה איזשהו הסתכלות קדימה. שבאה ואומרת, שמה, אני לא מוכן לקבל את זה שאנחנו נשארים במצב סטטי. אם יש חלום, אז אפשר להתקדם. אם אין חלום, אז נשארים באותו מקום. וכך גם בית מקדש. כך גם בית מקדש. מורנו ורבנו, אנחנו רוצים להגיד תודה ענקית לך ולאחיה, לתמר כהן, שעזרו לנו פה בשידור. יש כוח גדול הרב, אנחנו בעזרת השם תוך שבועיים נפגש בבית מקדש, אם חלילה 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 לא הפנמנו את כל השיעור הזה ובית מקדש לא נבנה, אז אנחנו נגיד את אישה באה ומיד לאחר מכן בית מקדש ייבנה בעזרת השם. אבל טוב, בעזרת השם נפגש מחר כאן ברדיו גלי ישראל בשעה 12 בצהריים כמו כל יום שישי בגלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה. עד כאן תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת מטות מסעי תשפ"ג. לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה.